תראו את הצביעות של אנשי השמאל. למשל, עינת גז, מנכ"לית חברת הייטק שנקראת פפאיה, לא חברה מוצלחת במיוחד, בזמנו קרא להוציא כספים מישראל, וכיום קופצת על הפעמי השלום בסעודיה. אנחנו אומרים בוקר טוב לתמיר מורג, הכתב המדיני של ערוץ 14. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב, אז הייתה לך התנצחות, גם קיבלת מכתב למי, מכתב התראה מגונן בן יצחק, בשמה של גברת גז, וספר את ההשתלשלות למי שלא מכיר אותה. אז ככה, אז עינת גז, למי שמכיר ולמי שלא, היא זאת שבעצם המציאה את הפרקטיקה של ללכת ולטנף על המדינה בחול על מנת לפגוע בכלכלה הישראלית, עוד בתחילת המחאה. ואני חשפתי בטוויטר שהיא מתכוונת לנסוע לסעודיה לאיזשהו כנס שהיא תדבר שם. ככל הנראה, דרך אגב, בניגוד לאיך שהיא הציגה את זה, היא שילמה כנראה הרבה מאוד כסף על מנת לדבר בכנס הזה, ולא בדיוק הוזמנה לשם באופן אותנטי, אבל זה בסדר, זה מותר. רק שאני הרגשתי שחשוב לידע את הסעודים, שקצת לפני שהיא התחילה להתחנף אליהם על מנת להתחכך בכסף שלהם, אז היא כתבה דברים קשים מאוד עליהם ועל חברת NSO, ובעצם האשימה אותם ברצח של מוחמד בן סלמן, והיחסה אותו לשלטונות הסעודים וליורש העצר בן סלמן. אז פרסמתי את זה בציוץ. לא רצח של בן סלמן, רצח של... רצח של חשוקג'י, כן, אני מתנצל. אם אמרתי רצח של בן סלמן, את הרצח של העיתונאי ג'מאל חשוקג'י ייחסה לחברת NSO ולשותפיה של חברת NSO, כאשר שותפיה של חברת NSO זה ברור לחלוטין שמדובר על השלטונות הסעודים. את זה אני פרסמתי ודאגתי לתייג גם את השלטונות הסעודים שעליהם היא מדברת, את מוחמד בן סלמן, את משרד החוץ הסעודי, את שר המדע והטכנולוגיה, את מארגני הכנס שאליו היא רוצה לצאת לנאום וכולי. וכמובן שקיבלתי תגובה נזרמת שהגיעה אליי בעקיפין, מאחר שאני חסום אצלה, שבה היא מאיימת לטבוע. בערב הגיע גם איזשהו מכתב איום בתביעה, הבנתי בינתיים שמדובר בתובעת ומאיימת סדרתית בתביעות. קראתי את המכתב, המכתב הוא מה שנקרא ניסיון הפחדה ותביעת השתקה קלאסית, היא דורשת שם מאות אלפי שקלים, ושאני אוריד את הציוץ, ושאני אתנצל וכולי וכולי. כנראה קצת נלחצה ונפגעה מזה שהנסיעה שלה השתבשה, ובלילה היא גם קיבלה ממני את התגובה, רק לא בדיוק את התגובה שהיא רצתה, ואני פרסמתי את המכתב שלה בטוויטר, וכתבתי לה גם שמאחר שאני, היא ביקשה ממני שם כמובן להעביר לה הרבה מאוד כסף ולפרסם איזושהי התנצלות מאוד משפילה באנגלית ובעברית, אז אני כתבתי לה בקצרה שמאחר שאני הצלתי את חייה על ידי זה שמנעתי ממנה להיקלע לסיטואציה שבה בזמן שהיא הייתה בממלכה הסעודית מישהו חלילה היה מפרסם את הציוץ הזה ומעמיד אותה בסכנה, אז אני מבקש ממנה שתעביר לי עד היום 10 מיליון שקלים לחשבון הבנק שלי, ושתכתוב בעברית ובאנגלית עד כמה היא מודה לי ועד כמה היא מתנצלת בפני יורש העצר ובפני העם הסעודי, ובכלל בפני העם בישראל על כל השטויות שהיא עשתה בשנה האחרונה. כן, יפה. רק להזכיר, היא הייתה בין הראשונים שיצאה לתקשורת עם הכרזה להוציא את הכספי. נכון, אני חושב שהראשונה, אני לא בטוח, אבל גם אני חושב, לפחות מבחינה תקשורתית היא זכתה לעת גדול, למרות שהחברה שלה היא לא חברה מוצלחת במיוחד, היא גם לא נסחרת בבורסה, ולפי השווי האחרון זה משהו בסביבות $500 מיליון, שזה נשמע הרבה, אבל ביחס להייטק זה די מעט לאור כיף הגיוסים הענק שכבר גייסה. בקיצור, זה לא חברה ענק, כמו שהציגו אותה, זה חברה די מגומגמת בלשון המעטה, ועינת גז באמת עשתה סיבוב תקשורתי פוליטי, וכעת אנחנו, אתה חשפת את הצביעות שלה. נכון, החברה שלה דרך אגב איבדה, אם אני לא טועה, בסביבות 80 ומשהו אחוז תחת ההנהגה שלה במהלך השנה, שנתיים האחרונות. כן. תמיר, אתה ליווית את ראש הממשלה בביקורו בארצות הברית, אנחנו מדברים הרבה על סעודיה, בוא
תשתף אותנו בחוויות שלך, מהביקור, מהרשמים, את לוח הזמנים פחות או יותר שמדברים עליו. אז ככה, מבחינת לוח הזמנים, מדברים על לוח זמנים שהוא יחסית מהיר, זאת אומרת עד סוף השנה, והסיבה לזה מעבר ללהיטות של כל הצדדים שמעורבים, גם הסעודים, גם הישראלים וגם האמריקנים, להגיע להסכם, היא לוח הזמנים הפוליטי בארצות הברית. אנחנו עומדים להיכנס לשנת בחירות בארצות הברית, הסעודים דורשים ברית הגנה עם האמריקנים, את ברית ההגנה הזאת צריך לאשר בסנאט ברוב של שני שליש, מה שאומר שביידן יזדקק גם לקולות של סנאטורים רפובליקנים כדי להעביר אותה, וזה אולי המכשול הכי גדול שנותר בדרך להסכם, והסיכוי שהרפובליקנים יעניקו לו מתנה כזאת, הישג פוליטי כזה, כשאנחנו עמוק בתוך שנת בחירות, הוא נמוך מאוד, לכן זה לוח הזמנים שמדברים עליו, אם יהיה או לא יהיה הסכם, זה כנראה יוכרע כבר ממש ב3-4 חודשים הקרובים, עד סוף השנה הנוכחית. לגבי הביקור בארצות הברית, הביקור היה מוצלח מאוד מבחינת האווירה שלו, אפשר לומר שהמשבר עם הממשל, שליווה את הממשלה של נתניהו ממש מאז תחילת הדרך, הסתיים באופן רשמי. הפגישה עם ביידן הייתה פגישה מאוד ארוכה יחסית, החלק של הארבע עיניים שהיה אמור להיות, אם אני לא טועה, בתכנון המקורי כרבע שעה, היה יותר משעה. ביידן קיבל את נתניהו במילים מאוד אופטימיות, התייחס לראשונה להסכם המתגבש עם סעודיה במילים ברורות, ולא בכל מיני מונחים ארטילאיים שהאמריקנים השתמשו בהם עד היום, כמו ארכיטקטורה אזורית או כל מיני דברים כאלה. אז זה פסה, כבר לא מדברים על ארכיטקטורה אזורית, אלא מדברים ממש על שלום בין ישראל לסעודיה. ובנוסף לזה, נתניהו הספיק להיפגש, אם אני לא טועה, עם עוד כ-20 ראשי מדינות, וחלק מההישגים אפילו נבלעו בדרך, למשל קונגו, שהיא המדינה השנייה בגודלה באפריקה, עם כ-112 מיליון תושבים, תפתח שגרירות בירושלים. הדבר הזה לדעתי לא קיבל כמעט שום כותרות, מאחר שכולם היו עסוקים באפופוריה סביב ההסכם עם סעודיה. גם ראש הממשלה עצמו נראה מרוצה מהסיטואציה, מחוייך, מה שנקרא באלמנט שלו, ולמרות כל זאת צריך גם להכניס איזושהי מילת הסתייגות. אנחנו מדברים על ההסכם עם סעודיה כאילו הוא כבר כאן, הוא עדיין לא כאן. זאת אומרת, זה נכון שרוב הדברים בין ישראל לבין הסעודים כבר סגורים, אבל ההסכם עצמו עדיין לא נחתם, והאתגר הפוליטי של ביידן להעביר את ברית ההגנה בסנאט יהיה לא פשוט. ישראל כבר העבירה את המסר לממשל שכשיגיע הרגע היא תסייע עד כמה שהיא תוכל באמצעות היכולות שלה בוושינגטון, על מנת להביא את התמיכה הרפובליקנית הנדרשת כדי להעביר את ההסכם הזה. כן, עכשיו יש שתי סוגיות שמדברים עליהם, גם פה יש בעיות לכאורה מבית על איזשהו ויתורים כביכול, הפלסטינים, אתה רואה בזה בעיה או שזה, אתה יודע, דיבורים בעלמה? תראה, השאיפה של ישראל היא שהסעודים, נאמר את זה בצורה קצת בוטה, יקנו את הפלסטינים בכסף, בלי יותר מדי הישגים מדיניים. בנושא הזה הייתה מחלוקת בין הממשל בוושינגטון לבין הממשלה הישראלית בירושלים, כשבוושינגטון טענו לכל אורך הדרך שזה לא יתאפשר מאחר שהסעודים שמים דגש על הנושא הפלסטיני וידרשו ויתורים מדיניים משמעותיים, ולעומת זאת בישראל טענו שהפלסטינים לא יותר מדי מעניינים את הסעודים ואת יורש העצר בן סלמן, ושהאמריקנים מסיבות פוליטיות שלהם, של הממשל, שנשען על איזשהו בייס דמוקרטי שמאוד נוטה שמאלה, האמריקנים מכניסים לדיון בכוח את הפלסטינים, למרות שזה לא באמת מאוד חשוב לסעודים. הנושא הזה לדעתי קיבל תשובה יותר ברורה בריאיון של יורש העצר בן סלמן לפוקס ניוז, שבו הוא יותר אישר, אפשר לומר, את הגרסה הישראלית. בן סלמן אמר שם, הפלסטינים חשובים לנו, אנחנו מתכוונים להעלות את הנושא הזה, וחשוב מאוד שההסכם ישפר את חייהם, זה המונח שהוא ישתמש בו, אבל מעבר לשימוש במונח הקצת המורפי הזה של לשפר את חייהם, הוא נמנע מלהשתמש במילים, בצמד המילים מדינה פלסטינית או משהו דומה לזה, ולכן נראה שיהיה אפשר להגיע להסכם עם הסעודים שיכלול מחוות לפלסטינים. לא יהיה אפשר להתעלם מזה לחלוטין, אבל כנראה כאלה שהממשלה בישראל תוכל לחיות איתן,
כולל בהרכב הנוכחי של הקואליציה, שהוא כידוע הרכב ימני מאוד. כן, ויש את הסוגיית גרעין, אתה חושב שהיא תיפטר בסופו של דבר? כן, אני מאמין שהדבר הזה הוא פתיר. הדבר שהכי חשוב לסעודים הוא ברית ההגנה עם האמריקנים, וברגע שזה ייפטר, יש מספיק דרכים ואמצעים טכנולוגיים על מנת לפתור את סוגיית הגרעין בצורה שתספק את כולם. הסעודים מתעקשים על העיקרון של להעשיר אורניום על אדמת סעודיה, וכנראה שמסיבות עקרוניות הם גם לא יוותרו על הדבר הזה, אבל אפשר לפתור את זה בין אם באמצעות פקחים אמריקנים שימצאו במתקנים בסעודיה, ובין אם יש אפילו דיבור על זה שייתכן שמרכז השליטה בצנטריפוגות יהיה בארצות הברית, כך שהאמריקנים יוכלו ברצונם לחבוט אותן מרחוק ולמנוע מהסעודים לחרוג מכמויות העשרת האורניום שההסכם יאפשר להם, כך שלדבר הזה אני מאמין שימצא פתרון שכל הצדדים יוכלו לחיות איתו. כן, אז בואו רק נחכה. אתה אומר לוח זמנים קצר עד סוף השנה, נקווה שכך יהיה. תמיר מורג, כתב המדיני של ערוץ 14, תודה רבה ושבת שלום. תודה, שבת שלום.